מה תקחי לפיקניק? לדרך אני אגיד להורים שלי לעצור ואני ככה תקית אשפה. כל הכבוד. את תשאירי סביבה נקייה? כל הכבוד. ואני אכלה. זאת המון הרפתקאות ואז אני אלך למדבר לפגוש את הגמלת מרגול. מרגול? אני ואמא משהו, שלי חקרנו על מרגול ויגל ואבא שלי ראו כל נעמה הגמלת. יש גם... נעקה, שקוראים לה נעמה, ונעקה שקוראים לה מרגול? אף פעם לא שמעתי שמות. מי המציא להם את השמות האלה? ואז הלכנו למעיין. זה היה בפסח? לא. אז מתי זה היה? זה רק היה בל"ג בעומר. איך את זוכרת מל"ג בעומר שעבר? וואו. רק בפסח עשינו את זה. וגם בספירה. גם בצפירה? כן. הרבבת את כל החגים, אה? כן.